ערב טוב, נשים יקרות. אני רוצה לברך בעזרת השם שנזכה לקדם פני משיח צדקנו ברחמים בורים במראה בימינו, אמן. אליהו נביא אליהו תשביליהו גלעדי במראה ולמשך דוד אליהו נזכור לטוב. שנזכה בעזרת השם לראות בבניין בית המקדש השישי במראה בימינו, אמן. כעין ברנו משהו בנציון, אתה תקום תרחם ציון, כי עת לך ננה קיבה מועד. השיבנו אדוני אליך ונשוב החדש ימינו כקדם. ונזכה בעזרת השם לעלות לארץ ישראל כנפי נשרים, ויהיה לנו חלק ונחלה בארץ ישראל. בסייעתא דשמיא בשם השם נעשה ונצליח, אין עוד מלבדו, השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. השיעור היום זה יום לפני ההזכרה של רבי חיים יוסף שרעבי, בן דוד ורחל, עליו השלום, תשמע תצורת צורה חיים, זכותו תגן עלינו. והשיעור יהיה לעילוי נשמתו. אני רוצה לומר שהשיעור יהיה גם לעילוי נשמת אלחננאל מרדכי בן רחל, הבעל של ציר עליה, עליו השלום, תשמע תצורת צורה חיים. שהוא נפטר יומיים לפני הרב שרעבי, ועכשיו גם הייתה השנה שלו, שאף אחד לא ידע יותר צער, בעזרת השם, בבילה המוות לנצח. ולעילוי נשמת הרב אריה גמליאל בן ורדה ויחיה, עליו השלום, תהיה נשמתו צורה בצור חיים, זכותו תגן עלינו. ולעילוי נשמת שלום בן ביידה, עליו השלום תשמתו צורה בצורה חיים. לעילוי נשמת ישעיהו בן נחב אדון ואריה לוי, עליה השלום תשמתו צורה בצורה חיים. עליו השלום תשמתו צורה בצורה חיים. לעילוי נשמת שרי מיטל בת מנחם מנדל ומיכל, עליה השלום תשמתו צורה בצורה חיים. לעילוי נשמת רחל חיה טוניה בת ראובן ורות, עליה השלום תשמתו צורה בצורה חיים. לעילוי נשמת מרינה בתיה בת חיה, מרינה בתיה חיה, סליחה, בת דוד ורחל, עליה השלום תהי נשמתה בצורה חיים. ולנשמת מזל בת אסתר, עליה השלום תהי נשמתה בצורה בצורה חיים. ולרפואה שלמה וכל הנשמות שאין להם מי שיגיד עליהם קדיש בסייעתא דשמיא, שיזכו איתנו ברכם תארם רחמי צדקתך תמיד גם להם. ולרפואה שלמה של כל עם ישראל מאלף עטף, וביניהם לחנה בת מרים, לשרה בת מלכה, לארז בנחמה, רחל ואניטה ושרה בת חנה, ואיכה ידית יהודית בת רחל ורחל בת פסיה, וכל מי שצריך מאלף עטף בסייעתא דשמיא. בנות יקרות, אנחנו נתחיל בכל דוד רחמנה לתו אביד. ובסייעתא דשמיא זה אמר רבי עקיבא, רבי עקיבא אמר, כל מה שקורה הכל לטובה. כל מה שאנחנו עוברים הכל לטובה. ואנחנו הולכים לקיצור שולחן ערוך, הלכה נון ת', אנחנו הולכים לפרק נון ת', הלכה ב', וכתוב כך. חייב האדם לברך את השם יתברך שמו, גם על הרעה, שנאמר, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, בכל לבבך בשני יצריך, ביצר טוב וביצר הרע, וזה לקיים בכל דרכיך דאהו, והוא יישר נתיבותיך. זאת אומרת, בכל מה שאנחנו עושים בעולם הזה, בסייעתא דשמיא, אנחנו צריכים לעבוד את השם. כל דבר שאנחנו עושים, אם זה באכילה, אם זה בשתייה, אם זה בפסולת, בכל דבר שאנחנו עושים. ובכל נפשך, אפילו נוטל נפשך, אז זאת, כמו כדוגמת רבי עקיבא, שהיה אחד מעשרת הרוגי מלכות, כשהקדוש ברוך הוא נתן לו את המבחן הכי גדול, כשלקחו אותו הרמאים והתחילו לסרק את בשרו במסרקות של ברזל, ושמעו אותו תלמידיו, אומר שמע ישראל, אמרו לו עד איכן, כאילו מה, הוא יכולת להגיד את השם, את שם השם, שהיה הורג את כל מי שנמצא סביבך בסייעתא דשמיא, ובסייעתא דשמיא, היית יכול באותו רגע להינצל. אמר להם בכל נפשך, זאת אומרת, גם אם הוא לוקח את נפשך, אז אתה צריך לעבוד אותו. ולכן אמר שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, ובמילה אחד יצאה נפשו. תתארו לכם בכל נפשך, כשהוא עצמו, לא שמישהו לא עלינו נפטר במשפחה שלו, זה הוא עצמו שעומד למיטה. ולכן כתוב, ובכל נפשך אפילו הוא נוטל את נפשך, ובכל מועדיך, בכל ממונך. דבר אחר, בכל מועדיך, בכל מידה ומידה שהוא מודד לך, בין מידה טובה, בין מידת פורענות. הווה מודה לו, מה הוא מברך? על שמועות שהן לא טובות, מברך, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, דיין האמת. ברוך דיין האמת. אם באו לו כמה שמועות, מברך רק ברכה אחת. וחייב אדם לברך גם על הרעה בדעה שלמה.
ובנפש חפצה, כמו שהוא מברך על הטובה. כמו שהוא מקבל את הטובה, הוא צריך לקבל גם את הרע. ולכן אומר דוד המלך פרק קוף א' בתהילים פסוק א', חסד ומשפט אשיר עליך השם אזמרה. חסד שזה דברים טובים, ומשפט שזה דין, אשיר עליך בשניהם הנשאר לך, השם זה שם החסד של הקדוש ברוך הוא, אזמרה, כי הכל זה חסד. גם החסד וגם המשפט, שניהם זה הכל חסד. בדיוק כמו שכתוב בשמע ישראל אומר, אתם זוכרים פרשת ויחי, יעקב אבינו על ערש דווי, קורא לכל הבדים שלו, מושיב אותם כ-12 שבטים מסביב למיטתו, בדיוק כמו שהם יהיו במדבר, בדיוק איך שהם יהיו מסביב למחנה שכינה ומחנה לוויה. ואז הוא רוצה לספר להם מה יקרה באחרית הימים, והוא לא זוכר מה לומר להם, ואז הוא מפחד שאולי יש בהם חק, אולי הם לא מאמינים, ויש להם איזה מחשבות של כפירה, ואומרים לו בניו, שמע ישראל, ישראל זה יעקב, השם אלוקינו, השם אחד. הם אומרים לו, אנחנו מייחדים את שם השם, השם זה שם החסד, אלוקינו שם השם הדין, אנחנו יודעים שהכל השם אחד, זה הכל חסד. שאין באמת דין, זה הכל חסד. זה נראה כאילו יש דין, אבל הכל זה חסד. הכל אחד, הכל אחדות. בדיוק כמו הקדוש ברוך הוא ועם ישראל. כי א' זה אלופו של עולם, ח' וד', ח' זה 8, ד' זה 4 בגימטריה, ביחד זה 12, 12 שבטים, ח' זה 12, זה 8 ילדים של הגבירות, 6 בנים של לאה, ועוד 2 בנים של רחל, והדלת זה 4 בנים של זלפה ובלהה. בסייעתא דשמיא, הכל אחד, הכל אנחנו יודעים, הכל זה אחד. אז אנחנו רואים שעל הדברים הלא טובים בעולם הזה, אנחנו שנראים לנו לא טוב, אנחנו מברכים, ברוך דיין האמת. ועל החגים כתוב, הגיע אליו טובה, או ששמע שמועה טובה, אף על פי שהדברים, וכתוב כגון שמצא מציאה, ואם ישמע דבר למלך או דבר, אני לא רוצה לקרוא לכם את הכל, אני רוצה רק לכם את הקטע שנוגע לזה, כתוב, הגיע אליו שמועה טובה, הוא מברך, מברך הטוב והמיטיב. זאת אומרת שהכל בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא טוב, הוא רק מיטיב לברואב. למה? כי הקדוש ברוך הוא טוב, והדרך של הטוב זה להיטיב. לעשות רק טוב לכולם. לכן בסייעתא דשמיא, אומרים חז"ל, בעולם הזה אנחנו אומרים על הדברים הטובים, מברכים הטוב והמיטיב. אבל על הדברים הלא טובים אנחנו מברכים ברוך דיין האמת. ובעולם הבא, כשאנחנו עוברים לצד השני, אנחנו רואים שהכל היה טוב. לכן גם הדברים הטובים וגם מה שלא היה נראה לנו טוב בעולם הזה, הכל אנחנו מברכים הטוב והמיטיב. תארו לכם איזה הסתר פנים זה. הכל נחשב הטוב והמיטיב בסייעתא דשמיא. אז בואו נראה. אנחנו רואים שהפרשה הזאת, פרשת ויצא. פרשת ויצא כתוב, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. ואני ראיתי אצל רבי פנחס פרידמן, כתוב בסייעתא דשמיא בשם המגלה עמוקות, מה זה ויצא? ויצא זה ראשי תיבות של ויר יעקב צורת א'. זאת אומרת, אתם רואים, ויר זה ו', יעקב זה י', צורת זה צדיק, וא' זה א', ויצא. מדוע מדגיש כאן המגלה עמוקות שראה יעקב צורת א', מה זאת אומרת? היה לנו גם שיעורים על זה לפני כמה שנים על א', ומה היא עושה בסולם. אבל עכשיו אנחנו נסתכל מפן אחר על א', בסייעתא דשמיא. אז בכדי שאנחנו נבין מה זאת אומרת שהוא ראה את האות א', אנחנו יודעים שהאות א' היא שם של השם. כי א' מורכבת משני יהודים ויצר, ו' ושני יהודים, י' למעלה וי' למטה, ו' זה 6 בגימטריה, י' זה 10 ועוד י' זה 10, 26 י' כ' ו' כשם השם של חסד. הכל חסד בסייעתא דשמיא. אז אנחנו נלך לתולדות יעקב יוסף, שכותב בפרשת בראשית, בשם הבעל שם טוב, אבל אנחנו נתחיל קודם כל מהתיקונים. אומר, כתוב בתיקונים, תיקון חף ו', דף עין עמוד ב', כתוב, אני השם לא שיניתי, אבל לגבי חייבי השתנה הקדוש ברוך הוא, והסתתר בכמה לבושין ובכמה כיסויין ובכמה קליפין, שדעינון תור ובור וחושך. וזה שנאמר, אסתיר הפני מהם. מה זאת אומרת? אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא מביא לא טוב לעולם. אני מביא רק אורות של חסד לעולם.
כך אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא שיניתי, אין באמת חסד ודין, הכל זה חסד. איפה משתנה? איפה, כשהאור יורד לעולם, איפה זה משתנה? משתנה עד אלי המקבלים. יש 10 ספירות של הקבלה. יש קו ימין שזה חסד, קו שמאל שזה דין, ובאמצע זה קו המשפט שזה שלום. אבל בנות יקרות, באמת אין באמת את זה, הכל זה חסד של הקדוש ברוך הוא. אבל העשר הספירות האלה, איך אנחנו רואים אותן? על ידי המקבל, מי שמקבל בעולם הזה. זאת אומרת, האורות של הקדוש ברוך הוא מתגשמים דרך האותיות, אותיות של א' ב', וכשהם מגיעים אלינו, הצירוף של האותיות תלוי במעשים שלנו. אם עשינו מעשים טובים לרצונו של הקדוש ברוך הוא והלכנו דרכיו, האותיות מצטרפות למילה טובה. כמו בסייעתא דשמיא, עין, נון וג', שזה ביחד, אם זה מצטרף ביחד למילה טובה, אנחנו מקבלים עונג. ואם חס ושלום אנחנו קיבלנו הערה ואנחנו עשינו עבירה, הוצאנו לשון הרע, הוצאנו דיבה, כעסנו, גזלנו, אז הצירוף של האותיות יהפוך להיות נגע. אז הצירוף והחסד או דין תלוי במקבל, בנו, במה שעשינו. ושתדעו לכם, בסייעתא דשמיא, בנות יקרות, כל המבחן שלנו בעולם הזה זה אמונה. מתחיל ונגמר באמונה. כל המבחן שלנו. לכן, בעזרת השם, אנחנו, מה זאת אומרת אמונה? אמונה, הכלי של אמונה זה התפילה. הכלי של אמונה זה לימוד תורה. זה אמונה, זה הכלים של האמונה. אבל האמונה האמיתית זה אם אנחנו דבקים באמת. איך אנחנו דופקים בקדוש ברוך הוא? בדבקות באמת. כי הקדוש ברוך הוא, החותמת שלו זה אמת. ולכן, בנות יקרות, כתוב בראשית ברא אלוקים, בסייעת הדשמיה, בראשית ברא אלוקים, סופי תיבות, בראשית תו, ברא א', אלוקים מם זה אמת. הקדוש ברוך הוא מתחיל את הבריאה בחותם שלו שזה אמת. הוא מסיים אותה ויחולו השמיים וארץ וכל צבעם, אשר ברא אלוקים לעשות, ברא אלוקים לעשות, סופי תיבות, אמת. הוא פותח באמת ומסיים באמת. הוא אומר, בני ובנותי, עין רואה, אוזן שומעת, בכל מעשיך בספר נכתבים. אל תשלו את עצמכם ואל תשלו אף אחד אחר. תהיו אמיתיים עם הקדוש ברוך הוא ועם ישראל. וכשתהיו אמיתיים עם הקדוש ברוך הוא ועם ישראל, הוא אומר הקדוש ברוך הוא, אתם אמיתיים איתי ועם הילדים שלי, אז אתם וקים באמת, אתם וקים באמת, אתם עושים רצונו של הקדוש ברוך הוא בעולם הזה, יש לכם חלק לעולם הבא. איך אנחנו יודעים? תשימו לב, בראשית ברא אלוקים, את השמיים ואת הארץ, בנות יקרות, את השמיים ואת הארץ, הסוף, ראשי תיבות, את א', השמיים ה', ואת ו', הארץ ה'. בנות יקרות, זה שם השם של דעת, לדעת את השם. זה חיבור של שמיים. מה זאת אומרת לדעת את השם? זה לחבר את הרוחניות עם הגשמיות, כמו סולם יעקב. איפה היה סולם יעקב? ראשו מגיע, מתחיל בארץ, וראשו מגיע השמיימה. זאת אומרת, לחבר שמיים וארץ, וארץ ושמיים. זאת אומרת, לעשות בירורים של האורות, של הניצוצות של קדושה שנמצאים פה בעולם הזה, וזה דרך התפילה והמצוות והמעשים הטובים שאנחנו עושים פה. אז אנחנו עושים בירורים, מעלים את ניצוצות הקדושה כלפי מעלה לשמיים, ואיך אנחנו מורידים את אורות של קדושה לעולם הזה? דרך לימוד התורה שלנו. בסייעת הדשמה אנחנו מורידים אורות של קדושה לעולם הזה. הכל בדיבור, מתחיל ונגמר בדיבור, וזה התיקון האדם הראשון שפגם בדיבור. לכן גם האכילה שלנו, הוא פגם באכילה ובדיבור, ואנחנו מתקנים את הדיבור ואת האכילה. וכל הגוף מתנהל על ידי הדיבור והאכילה. למה? כי כל מצווה ומצווה שאנחנו עושים, כל דבר שאנחנו עושים, יש לו 3 שלבים. מחשבה, דיבור ומעשה. אבל כל עוד זה במחשבה, זה לא יצא לפועל. זה לא יצא מן הכוח אל הפועל. למה? כי עוד לא דיברנו. ברגע שדיברנו, יש קול, אבל הדיבור חותך את הקול. דיבור זה דבר, מלשון דין. דיבור הוא חותך את הקול, אז אתם שומעים את האותיות ואת המילים, חותכים את המילים. אז יצרנו משפט בסייעת הדשמיה. זאת אומרת, הלבוש של המחשבה זה הדיבור עצמו. הכל זה האותיות שמגיעים לנו, אבל אם לא היינו מדברים, אז היה נשאר סתום אצלנו. הדיבור חותך. והכל זה לאה, והדיבור זה רחל. וברגע שאנחנו מדברים, האוזן, שהיא המיקרופון של הגוף, שומעת, ואז כל האיברים של הגוף שומעים, ואז מגיעים למעשה. אז יש מחשבה, דיבור ומעשה. אחרי הדיבור מגיע המעשה, אם לטוב ואם למוטב. בעזרת השם שהכל יהיה לטוב.
אז אנחנו רואים שהדעת של השם, שם השם של דעת, שזה גם שם קפיצת הדרך לעבור מפה מעכשיו, בקיצור זמן, לקצר את הזמן, להגיע למקום אחר. תראו לכם מה זה, זה נקרא דעת את השם. שאדם יש לו דעת את השם, אין לו מוגבלות של הנשמה בתוך הגוף, הוא יכול לעשות קפיצת הדרך. תדעו לכם שאפילו נשים היו עושות קפיצת הדרך. נשים היו עושות קפיצת הדרך, היו בזמן שבית המקדש היה בנוי ועם ישראל היה הולך בדרכי השם, נשים היו אומרות את שם השם של קפיצת הדרך, של שם הדעת, והיו מכינות את את החלה, היו הולכות מביאות לכהן הפרשת חלה, כי יש בהפרשת חלה שתי הפרשות חלה, אחת מביאים לכהן ואחת זה ללא שיעור, אנחנו היום עושים רק אחת ללא שיעור ולא נותנים לכהן, מאחר וכולנו טמאים למת ואין אפר של פרה אדומה, כולל הכהנים, אין אפר של פרה אדומה שמטהרת אותנו, ולכן היו הולכות לבית המקדש, ולא פעם של איפה מגורות בארץ ישראל. קופצות לבית המקדש, נותנות וחוזרות הביתה, ועוד מספיקות לפני שבת. אפשר לתאר את זה? עד כדי כך בסייעתא דשמיא. אז לכן מה זאת אומרת? מה זה? השם הוא טוב, ודרך הטוב היא להיטיב, ולכן כתוב שהוא לא שינה, הוא לא השתנה, אלא רק בגלל החייבים, אבל לגבי החייבים נראה כאילו השם השתנה, הוא לא השתנה, אנחנו במעשים שלנו גורמים שהצירופי האותיות יהיו כאלה שיגרמו לחובה, ולא לזכות. ולכן בנות יקרות, אנחנו רואים שהשם הוא טוב, ואיך אנחנו יודעים על שם, שם הדעת של הקדוש ברוך הוא, מי שיש לו דעת יודע שהקדוש ברוך הוא טוב, ודרך הטוב להיטיב. איך אנחנו יודעים את זה? כי את השמיים ואת הארץ, בראשי תיבות א' זה 1, ה' זה 5, ו' זה 6, ה' זה 5, ביחד זה 17. 17 זה מניין טוב. ת' זה 9, ו' זה 6, ב' זה 2, ביחד זה טוב. זאת אומרת, כל המהות של השם זה טוב. כל מה שמשתבש הטוב לכאורה, והכל זה למרית עין, זה על ידי המעשים שלנו בעולם הזה. השם מוריד רק טוב לעולם הזה. הכל תלוי במקבל. איך אנחנו, מה אנחנו עשינו? אם עשינו תשובה, לא עשינו תשובה. גם אם נפלנו, 7 פעמים מפה צדיק וקם. אבל אם נפלנו, כעסנו מיד, חטאתי, עוויתי, פשעתי, צדקה, לנשק מזוזה, לבקש מהקדוש ברוך הוא למחוק כל רושם בעולמות עליונים, אז כמובן שהאור שירד אלינו יגיע בצורה טובה. זאת אומרת, הצירוף של האותיות יהיה צירוף טוב. אז בסייעתא דשמיא, בנות יקרות, אנחנו רואים שאומר הקדוש ברוך הוא, שהכל תלוי בנו, ולכן יש את הקליפות של תוהו ובוהו וחושך, ויש את נוגה שבה יש טוב ורע. אבל תוהו ובוהו וחושך זה קליפות מאוד חזקות. הטוב והרע נמצא בקליפת נוגה, שאנחנו נמצא ואנחנו מבררים אותה, מוצאים את הניצוצות, מוצאים ניצוצות משם, עם ישראל. ואנחנו רואים שבסייעתא דשמיא הוא אומר כאן, הרי שיש כמה לבושים וכיסויים שהקדוש ברוך הוא מסתתר בהם. ואז הוא אומר כך, ששמעתי, תולדות יעקב יוסף אומר, ושמעתי ממורי, שזה הבעל שם טוב, בסייעתא דשמיא, שאם ידע האדם שהקדוש ברוך הוא מסתתר שם, אין זה הסתרה, כי נתפרדו כל פועלי אבן. וזה שנאמר, והנוכי הסתר אסתיר פניי מהם. שרצה לומר שיסתיר מהם שלא ידעו שהקדוש ברוך הוא בהסתרה. זאת אומרת, יש הסתרה ויש הסתרה בתוך הסתרה, שזה עוד יותר גרוע, שאדם אפילו לא יודע שזה הסתרה. אז זה הסתרה בתוך הסתרה. ואנחנו רואים בשירת הים, אנחנו אומרים בשירת הים ראו עם ישראל שמגיעים על שפת ים סוף, והם רואים הים לפניהם, הם רואים את פרעה רץ, רץ מאחוריהם עם כל החיילים שלו, והם צועקים לקדוש ברוך הוא, והם אומרים, אמר אויב, ארדוף, אשיג, אחלך שלל. אנחנו רואים בסייעתא דשמיא שבא האויב רודף אחריהם, שהאויב אומר, אני ארדוף אחריהם, אני אשיג את אותם, ואני אקח את כל, ואני ארוג אותם, ואקח את הכל שלל, ואחזיר אותם למצרים. בנות יקרות, אומר על זה המדרש, מה זאת אומרת אמר אויב, ארדוף, אסיק, אחלק? אנחנו רואים שכל אחד מהם מתחיל באלף. אלה דברים של דין, אבל הם כולם מתחילים באלף. אמר מתחיל באלף, אויב אמר באלף, ארדוף
מתחיל באלף, השיג מתחיל באלף, והחלק מתחיל באלף. זאת אומרת, כשאדם יודע שבתוך הצרה שיש לו, גם אם רוטפים אותו, גם אם לא עלינו יש לו משפט, גם אם לא עלינו הוא חולה, גם אם יש לו איסורים עם הילדים, יש לו איסורים עם הבעל, איסורים עם האישה, לא עלינו מישהו מת לו במשפחה, לא עלינו, ובילה המוות לנצח בסייעתא דשמיא, אמן כן יהי רצון. גם אם הוא רואה והוא יודע שהקדוש ברוך הוא מסתתר בזה, ויש, והאור שלו נמצא בזה, זה כבר לא הסתרה. אומר הזה הבעל שם צום, צריך האדם להאמין באמונה שלמה, שגם בהסתר היותר גלול, שזה הסתרה בתוך הסתרה, שהסתר, כמו שכתוב כאן בסייעתא דשמיא, הסתר הסתיר פני מהם, זה הסתרה בתוך הסתרה, שאדם אפילו לא יודע שבתוך, שיש הסתרה. צריך להאמין באמונה שלמה, שגם בהסתר היותר גדול, מסתתר אלופו של עולם, אז בסייעתא דשמיא אין הסתרה. הכל הופך להיות טוב, יש ריכוך של דינים. ותשימו לב פה, זה חמש פעמים מהאות א'. א' בגימטריה 26, כפול חמש, זה 130. מה זה 130? 130 זה עין. תראו מה זה, זה עין, בנות יקרות. מה זה א' ועין? מה זה אות א'? הרי בהתחלה היה לאדם הראשון אור, אור רוחני, האור של הנשמה שלו היה מחוץ לגוף. לא יכלו להסתכל עליו מרוב של המאיר. חווה היה לה כזה אור שהוא לא יכל להסתכל עליה מרוב האור. אבל אחרי שחטא, האלף הפכה להיות עין. מאור זה הפך להיות אור. ממש אור של בשר ודם. האלף הפכה להיות עין, לכן אם אדם מסתכל בעין הרוחנית שלו, לא בעין הפיזית, איפה העין הרוחנית? היא העין כאן שבה מניחים את התפילין. אם הוא מסתכל בעין הרוחנית שלו ומבין שבכל מה שעובר עליו ריבונו של עולם נמצא, לכן אין הסתר פנים, וכל הדינים הופכים להיות חסדים. הוא מרקח את כל הדין, ולכן אמר רבי חיים פלאג'י, שכל מי שמראש חודש עליו השלום זכותו תגן אלינו, שכל מי שבראש חודש כסלב, עד אחרי, וזאת חנוכה, עד סיום הנר השמיני של חנוכה, לא יתלונן, ויקבל באהבה, בסייעתא דשמיא, את כל מה שעובר עליו, ואז הוא גם בעצם ממש מקיים הלכה, כי כתוב, נמצא כי בקבלת רעה זו הוא עובד את השם, והעבודה היא שמחה לו להשם. זאת אומרת שברגע שהוא מקבל באהבה את הכל והוא לא מתלונן ונמצא בשמחה, מה קורה? נעשים לו ניסים גדולים, על הטבע נעשים לו ניסים. למה? כי הוא רואה את האמת שחבויה בתוך הטבע. כי הטבע זה מלשון תביעה, לטבוע בגשמיות של העולם הזה. אבל אם אדם מבין את זה ומבין שהקדוש ברוך הוא נמצא, אלוקים זה הכל והכל זה אלוקות. והוא מבין שהכל זה מת השם, וזה הכל מוסתר בהסתר פנים. למה יש הסתרה? בכדי שיהיה לנו אפשרות בחירה. בעצם היצר הרע זה הכל אילוז'ן, זה הכל אשליה. אין בעצם, אין שתי רשויות חס ושלום. יש רשות אחת, זה הקדוש ברוך הוא. ומה שהוא קבע זה אמת. מה שהוא קבע צריך לעשות. הוא אמר, ובחרת בחיים. אם אתה לא בוחר בחיים, אתה בוחר במוות. לכן רשעים קרועים מתים בעולם הזה. ולכן, מה זאת אומרת מתים? כי הם לא דבקים באמת. האמת זה החותמת של הקדוש ברוך הוא. בראשית ברא אלוקים, חותמת אמת. אשר ברא אלוקים לעשות, חותמת אמת. אדם שמוציא את האלוקות ולא יודע, הוא בהסתר פנים, הוא רואה את הלבושים רק של הקדוש ברוך הוא, אז הוא נחשב מת בעולם הזה. נכון, הוא הולך, אבל הוא נחשב מת. אוי ואבוי לו לאדם שפי וליבו הם לא שווים. עוד יותר אוי ואבוי לו, אם הוא מנהיג של קהילה, אוי ואבוי לו. אוי ואבוי לו ולנשמתו, כי אדם של כל הקהילה נמצאת עליו. אותו דבר לגבי אבא ואמא בתוך בית, כי כולנו מנהיגים. אז האח הגדול הוא מנהיג של כל האחים. האבא ואמא מנהיגים של הבית, גם זה מקדש מעט. אז אוי ואבוי לו אותו מנהיג, מנהיג של מדינה, מנהיג של עולם, עם חס ושלום, הפה והלב שלו לא שווים, כי כל המטרה של העולם הזה זה מבחן של אמונה. מרגע שנכנסנו, אנחנו יודעים שאנחנו גם יוצאים. אף אחד לא יודע מתי הוא יוצא. גמרנו את התיקון, יצאנו. אבל אף אחד לא יודע מתי הוא מסיים את התיקון.
אז בעזרת השם בסייעת הנשמה אנחנו צריכים לרצות בעזרת השם לעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא, שכל האיברים שלנו, כמו שאמרנו, מחשבה, דיבור ומעשה, יגיעו יוציאו מן הכוח אל הפועל את רצונו של הקדוש ברוך הוא. בשביל זה באנו. והכל זה מבחן של אמונה. אבל אמונה לא יכולה להיות בלי דעת את השם. לחבר שמיים וארץ, את השמיים ואת הארץ, צריך להיות דעת את השם. ואז הכל טוב. אם יש דעת את השם, הכל טוב, יש שמחה. לכן הנביאים לא יכלו להתנבא, אלא אם כן הם היו בשמחה. אז כשאנחנו עושות גם מצוות בבית, תמיד צריך לעשות בשמחה. מה זה מצוות? אנחנו עושות את הצרכים של הבית. לחבס את הבגדים, לייבש, להכין אוכל, לאפות, לבשל. כל מה שאנחנו עושים זה לנקות את הבית. אם נעשה ואנחנו נהיה בבחינת שיביתי השם לנגדי תמיד ונזכור את הקדוש ברוך הוא, וכל דבר שאנחנו נעשה, אנחנו נעשה עם ברכות בעזרת השם, שכל מי שיוכל מהתבשיל שאנחנו מכינות בעזרת השם, אלו רפואת הנפש, רפואת הגוף, תשובה שלמה מום כדליבה, זיווגים משורש נשמתם, זר ברכה מדור של מבורך. אם אנחנו נברך הכל, אנחנו מקדש מעט, כל הבית שלה, אנחנו קונות הגדולות של הבית, כל הבית הוא מקדש מעט, השכינה שורה בתוכנו. ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם, לא רק בבית אלא בתוכנו ממש, תרתי משמע. אז האור של הנשמה שלנו יוצא מתוך הגוף, ואנחנו מאירים לאחרים ברוחניות, מאירים את הנפש של כולם בסייעת הנשמע. ואנחנו רואים בעזרת השם, אנחנו נעבור עכשיו למאור עיניים, לאדמור מצ'רנוביל. אנחנו נעבור בעזרת השם למאור עיניים, והוא כותב דבר מאוד מעניין בפרשת חיי שרה. תזכרו שאנחנו בפרשת ויצא. ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. וכל זה ויצא, וירא יעקב צורת א'. א', זה הקדוש ברוך הוא שהכל מלבושים נמצא. אבל זה הכל חיבור של שמיים וארץ. ולכן כתוב כאן, במאור עיניים פרשת חיי שרה, כתוב, ואברהם זקן בא בימים, והשם ברך את אברהם בכל. אז הוא אומר כך, אמר שהיה לו בת ובכל שמה. למה אנחנו צריכים לדעת עכשיו של אברהם אבינו היה בת? לא שמענו עליה בכלל, ובכל שמה. תסתכלו כמה זה יפה. הוא אומר ככה, כל עוד נקרא אברהם בלי היי, לא היה לו את התכונה של הולדה. מרגע שהוסיף לו היי, הלך הזרה, את ההי, ביצחק יקרא לך זרה, זה ההי, בסייעת הדשמה, אז ברגע שהוא קיבל את ההי, אז הוא קיבל את התכונה של הולדה. אברהם הוליד כי נודע כי כל בריאת העולמות היה על ידי אותיות התורה. כמו שכתוב, והיה אצלו אמון. והוא שהשם יתברך שמו צמצם את עצמו כביכול באותיות, כשאור מה שהעולמות היו יכולים לסבול, אורו וחיותו הנשפע מלוקותו מסוד אות א', שהוא בחינת תורה שבאצילות. וירא יעקב צורת א'. אנחנו הולכים לפרשת יתרו, ושם כתוב על עשרת הדיברות, והקדוש ברוך הוא אומר בעשרת הדיברות, הדיברה הראשונה, אנוכי השם אלוקיך. אומר, אז כתוב על זה מסכת שבת, הדף קוף ה', כתוב כך, אנוכי זה נוטריקון. זאת אומרת, ראשי תיבות של מה? אנה נפשית כתיבת יהבית. זאת אומרת שאני נפשי בתוכה הכנסתי. הקדוש ברוך הוא אומר, אני הכנסתי את המהות שלי בתוך האותיות של התורה. תארו לכם איזה זכות. אתם זוכרים שאמרת לכם, בנות יקרות, בסייעת הדשמה, שכדאי לקרוא כל יום, לחלק את התורה, כמו שקרואים אותה, היא מחולקת לשבעה קרואים ביום שבת, התורה, כל פרשה ופרשה. לכן כל יום תקראו את את פרשת השבוע, ליום ראשון את הקרוע הראשון, ליום שני את הקרוע השני, וכן הלאה וכן הלאה, עד יום שבת. ואז בשבת אתם קוראות את הכל, וגם חוזרות על השביעי, ובסייעת הנשמה זכיתם פעמיים לסיים את הפרשה, מגיע שמחת תורה, זכינו פעמיים לסיים את כל התורה. זכות מאוד גדולה. אבל לא רק שזה זכות, אלא המהות של השם זה בתוך האותיות שהתורה כתובה בה. לכן כשאנחנו עושים את זה, אנחנו מכניסים את המהות של השם לתוכנו, ואז יש כוח יותר ליצר הרע, ליצר הטוב, במחילה, להתגבר על היצר הרע. וליצר הרע אין כוח, זה הכל אילוז'ן, הכל אשליה יצר הרע. אין לו כוח להתגבר עלינו. ואז הוא אומר ככה,
ואז הקדוש ברוך הוא צמצם את עצמו כביכול באותיות, כשהוא מה שהעולמות היו יכולים לסבול אורו, וחיותו הנשמע מלוקותו מסוד אות א', שהוא בחינת תורה שבאצילות. כי יש חמש עולמות שאדם קדמון, יש אצילות, ומשם יש בריאה, יצירה ועשייה. ולא יכולים העולמות לקבלו עבור גודל הבהירות, שהוא ממש אלוקותו. האור שהיה בעולם האצילות הוא כל כך גדול שקשה היה לבריאות לקבל אותם. ולכן, כי זה אור מאוד גדול. ועל כן צמצם השם יתברך שמו אלוקותו עם אות א' באות ב', שבו היא פתיחת התורה בראשית ברא אלוקי. מה זאת אומרת? האות א' זה האור של הקדוש ברוך הוא הכי גדול, ואז הוא לקח את האות ב' והלביש אותה על האות א', ואת האות ג' הלביש על האות ב', ואת האות ד' על האות ג', והאות ה' על האות ד', וכך וכולי וכולי, עד שהגיע לאות ת', שזה האסתר הכי גדול, שזה 400 בגימטריה. ואיך אנחנו יודעים את זה? כשבא עשיו להילחם, פרשת וישלח, בא עשיו להילחם באחיו יעקב, והוא בא עם 400 חילות. 400 כאות תף, רוצה להראות שיש אסתר פנים, ושכל העולם הזה הוא רק טבע. מה זאת אומרת טבע? שהחזק מנצח, האש שורפת, המים מטביעים, זאת אומרת שהכל זה טבע. אבל אנחנו יודעים שאלוקים בגימטריה זה הטבע. זאת אומרת, י' כ' ו' כ' זה האילן של כל היצירה. כל הבריאה של הקדוש ברוך הוא זה מהאילן של י' כ' ו' כ'. שזה י' זה החוכמה, וה' זה הראשונה, זה הבינה, והו' זה שש קצוות שזה התפארת שזה יעקב, וה' האחרונה זה מלכות שבאנו לתקן את זה. מלכות דה מלכות. ולכן כל האילן קשור ליוד קי ובקי. אז יוד קי ובקי זה האור הגדול של הקדוש ברוך הוא, עליו מלובש אלוקים, שם הדין, וככה מלבוש על גבי לבוש. בסייעת הדשמי, אז אנחנו רואים שהוא אומר כך, שהאלף, ותראו כמה הלשון שלו כל כך יפה של המאור עיניים, הוא אומר כך, ועל כן צמצם השם יתברך אלוקותו עם אות א' באות ב', שבו היא פתיחת התורה, בראשית ברא אלוקים בתחיל בבית, שבבית הוא לשון צמצום, שבית הוא לשון צמצום כנודע על שם שבאות זה צמצם את עצמו כביכול, כשהוא מה שהעולמות והנבראים יכולים לקבל אור חיותו יתברך. ואחר זה צמצם את עצמו כביכול עם אות א' באות ב' באות ג', וכן מאות לאות היה מצמצם, וכל מה שקרוב יותר אל אות א' גדול. גדול, זאת אומרת, ככל שאדם קרוב באות, לאות א' יותר, אז הוא יותר קרוב לקדוש ברוך הוא. גם כן בהירותו, זאת אומרת, הכל יותר בהיר לו בעולם הזה, הוא יוצא מהבלבול של העולם הזה. זאת אומרת, זה נקרא אמונה. גם אמונה מתחילה באלף, והמן מתחיל באלף. גדול גם כן בהירותו, והוא במדרגה ועילוי ודקות הרוחניות יותר, עד שבשתלשלות האותיות מאות לאות ומעולם לעולם עד עוד תף, שהוא סוף המדרגה, מקום הבחירה טוב ורע. למה? כי תף זה 400 בגימטריה, שם יש את הבחירה, זה תף כנגד תחייה ותף כנגד תמות. זאת אומרת, הבחירה בין טוב לרע, זה באסתר, זה האסתר הכי גדול, והנהגה של העולמות מאות תף עד עוד בית. נמסר לישראל שיהיו מקרבין כל המדרגות לבחינת א' אלופו של עולם, לייחד הכל בהשם יתברך, ועל ידי זה מורידין חיות ושפע לכל העולמות הנבראים כולם. וואו, יעקב אבינו חולם את הסולם, סולם יעקב. שאנחנו יודעים שהתחתית שלו מוצבת ארצה, והראש שלו, ראשו מגיע השמיימה. מה זאת אומרת? בדיוק כמו שאומר לנו כאן, לחבר שמיים וארץ, נכון? את השמיים ואת הארץ, כל המטרה לחבר שמיים וארץ. מה זאת, וזה על ידי הבחירה החופשית של האדם. לדעת שאלוקים זה הכל והכל זה אלוקות. זה לחבר נקרא שמיים וארץ. איך מחברים שמיים וארץ? בסייעת הדשמיה, אנחנו עושים ברורים בעולם הזה, פה בעולם העשייה, כשאנחנו עושים את הברורים, אנחנו עושים את זה דרך המצוות והמעשים הטובים שאנחנו עושים, בעולם הזה אנחנו מבררים את ניצוצות הקדושה. דרך התורה שאנחנו לומדים, אנחנו מורידים אורות של שפע לעולם הזה, וכך אנחנו עושים, יוצרים מעגל, כמו מעגל המים.
אנחנו יוצרים מעגל בסייעתא דשמיא, לכן יום הקשרים, מסכת חולין דף ז', כתוב שיום הגשמים גדול מיום, נחשב, סליחה, יום הגשמים נחשב כמתן תורה. למה? כי כשקיבלנו את התורה, השם חיבר שמיים וארץ. ולכן בנות יקרות, מה עושים הגשמים? מחברים שמיים וארץ. וכל התפקיד שלנו לחבר שמיים וארץ, דרך האות א'. ככל שאנחנו מתקרבים לקדוש ברוך הוא ומורידים את הקליפות מעצמנו, יוצאים מהבלבול של העולם הזה, מההטעיה של יצר הרע, שזה הכל אשליה, ומבינים שאין שתי חס ושלום רשויות, יש רשות אחת שזה הקדוש ברוך הוא, דבקים באמת, ואם אנחנו דבקים באמת, אז אנחנו נחשבים חיים. כי זה דבקות בקדוש ברוך הוא, כי החותמת של הקדוש ברוך הוא זה אמת. ולכן בנות יקרות, בסייעתא דשמיא, תראו כמה זה מאוד יפה. הוא ממשיך ואומר, וזהו סוד הדיבור שנמסר לישראל, שהוא 22 אותיות התורה, שנקבעו בפי כל אחד מישראל. ודיבור הוא לשון הנהגה. למה? כי איך המלך בעצם שולט על הנתינים שלו דרך הדיבור. ולכן דיבור הוא לשון הנהגה, כנודע, שעל ידו מנהיגין ישראל כל העולמות. וליחדן באלופו של עולם. למה? כי יש חב בית צינורות של שפע שמגיעים לעולם. היה לנו שיעור על זה, כמה שיעורים על זה, וזה אותיות א' ב'. וכשעם ישראל מתפללים ולומדים תורה, הם פותחים את השערים של כל חב בית אותיות, ומאפשרים של העולם הזה בסייעתא דשמיא יגיעו אורות של שפע. ולכן כתוב כך, שהם ניברו כולם בדיבור, ולכן גם הנהגתנו על ידי הדיבור, ומי שזוכה לדיבור, לתיבור הקדוש, שיהיה דיבורו זך וקדוש, יכול להמשיך שפע וחיות לו ולכל העולמות. ובבחינה זו נקרא בת. עכשיו תסתכלו בסייעתא דשמיא, יש לנו בראשית, במילה בראשית, בת. אתם רואים בת? בראשית בת? ומה יש לנו באמצע? אשרי. אשרי האיש. תסתכלו, וזה בת באמצע, משני הצדדים. אז הוא בבחינת בת, שהן האותיות מבית עטף, שבהן צמצם אלוקותו התברך בכל העולמות, שזה ההנהגה והתיקון נמסר לישראל ואברהם אבינו עליו השלום, שעבד את הבורא באהבה עד שנקרא אברהם אוהבי. נתן לו השם יתברך ההנהגה של כל העולמות. למה? כי הקדוש ברוך הוא טוב ודרך הטוב להיטיב. זאת אומרת שכל מה שהוא מעביר לעולם הזה בסייעתא דשמיא זה אך ורק טוב. ואת זה הבין אברהם אבינו, שגם מידת הדין היא בעצם טוב. אלא מה? כשמגיעים האורות זה תלוי במקבל. כמו שדיבר תולדות יעקב יוסף בשם הבעל שם טוב. ולכן כתוב כאן, נתן לו הנהגה של כל עולמות ומסר לו הדיבור. למה? כי בעשרה מאמרות נברא העולם, בדיבור נברא העולם. שהוא חמש מוצאות הפה, שזה גרון ואיך שמתחלקות האותיות. וזהו, הרי מוסיף אות ה' על שמך, זאת אומרת שיוסיף לאברהם אבינו ה', כי הכל נעשה בדיבור. בסייעתא דשמיא. אנחנו רואות, תראו כמה זה מאיר את הנפש. אז אנחנו רואות באמת, כשאדם מבין שהכל זה אלוקות ואלוקים זה הכל, כשאדם מבין את זה, אז הוא בעצם דבק בקדוש ברוך הוא בבחינת האמת. הוא משתמש בכלי האמונה, כי כל המבחן בעולם הזה, כל האתגרים שיש לנו בעולם הזה, זה מבחנים של אמונה. והוא משתמש בכלים של תפילה, כי כלי של אמונה זה תפילה. איך אנחנו מדברים בקדוש ברוך הוא? בתפילה, זה דיבור. אנחנו פותחים את השערים. זה תפילה ולימוד התורה בעזרת השם. ואנחנו בעצם, וזה הנישוק, זה הנשיקה, ישקני, מנשיקות פיו. הקדוש ברוך הוא מנשק אותנו. זה מאוד מרגש בשיר השירים. איך הוא מנשק אותנו? דרך זה שאנחנו קוראים את התורה ומתפללים. אנחנו מתחברים לקדוש ברוך הוא באותיות, בחיתוך של הדיבור. באותיות עצמם. וכשאנחנו מדבקים בקדוש ברוך הוא, זה ממש נותן לנו נשיקה. זה קדמות נשיקה.
ובסייעת הדשמע, והמצוות והמעשים הטובים שאנחנו עושים בכלי המעשה, בסייעת הדשמע, מן הכוח אל הפועל שמוציאים את זה, זה החיבוק של הקדוש ברוך הוא. אז בסייעת הדשמע אנחנו זוכים, בסייעת הדשמע שהוא מחבק אותנו הקדוש ברוך הוא. אז אנחנו עכשיו נלמד בעזרת השם מדרכיו של רבי חיים יוסף שרבי, מורי שרבי, איך הוא הנהיג את עצמו בעולם הזה. שתדעו לכם שכל מי שבא לדבר עם הרב, את כולם הוא קיבל בסבר פנים יפות. את כולם הוא קיבל כאילו הם אחים שלו, חברים שלו, הבנים שלו. לא היה אחד, כולם הרגישו שזה אבא שלהם. כולם הרגישו שזה אח שלהם. ולמה? כי זה בבחינת שיביתי השם לנגדי תמיד. מי שלח אותם אליי? הקדוש ברוך הוא. כי אין בריאה נוקפת אצבעה למטה, לא הכריזו אליה למעלה. ולכן ההנהגה שלו הייתה שכל מי שמגיע אלינו, כל מי שנמצא, מתקבל בסבר פנים יפות. ולכן, כמו שכתוב בתומר דבורה אצל רבי משה קורדוברו, אנחנו יודעים שבסייעת הנשמע כל עמל האדם לפיו כתוב קהלת פרק ו' פסוק ז'. הכל תלוי בדיבור, עכשיו אמרנו, הכל תלוי בדיבור של עם ישראל, דיבור של קדושה הוא מזדכך יותר, דיבורי אמונה מזדכך יותר, דיבורים שמודדים את חברו מזדכך יותר, ולכן כתוב בסייעתא דשמיא, שכולנו, יש בכל אחד ואחד מאיתנו חלק מחברו, ולכן ראוי לאדם להיות חפץ בטובתו של חברו, ואינו טובה על טובת חברו, וכבודו יהיה חביב עליו כשלו, שרי הוא ממש. ומטעם זה נצטבנו, ואהבת לרחה כמוך, וזה היה רבי חיים יוסף שרבי. וראוי שירצה בקשרות חברו, ולא ידבר בגנותו כלל, ולא ירצה בו, כדרך שאין הקדוש ברוך הוא רוצה בגנותנו ולא בצערנו. זאת אומרת, לא יקבל חס ושלום לשון הרע או הוצאת דיבה, ולא יוציא לשון הרע או הוצאת דיבה על אף אחד. למה מטעם הקורבה? אף הוא לא ירצה בגנות חברו, ולא בצערו, ולא בקלקולו, ויראה לו ממנו כאילו הוא ממש היה שרו באותו צער ובאותה טובה. וזה בדיוק מה שעשה רבי חיים יוסף שרבי. זה בדיוק מה שהוא עשה. אלא קיבל את כולם במאור פנים ותמיד עזר, לא משנה מי נכנס ומי, תמיד הראה להם את דרך השם והראה להם את הדרך הנכונה. בקיצור שולחן ארוך, רק שנייה שנגיע לזה, כתוב כך, מצוות עשה פרק חפתת הלכה י"ב, מצווה על כל אדם לאהוב את כל אחד ואחד מישראל כגופו, שנאמר ואהבת לך כמוך, לפיכך צריך לספר בשפחו ולחוס על ממונו, כמו שהוא חס על ממון שלו ורוצה בכבוד עצמו, ככה לא יישב לשמוע חס ושלום הוצאת דיבה או לשון הרע על חברו, והמתכבד בקלון חברו אף על פי שאין חברו עומד שם ולא הגיע לו בושת ולא באישו, אפילו מהחבר שלו לא יודע שככה מדברים אחריו, והוא שמע את זה ומתכבד בקלון חברו, אלא ערך מעשיו הטובים וחוכמתו מול מעשי חברו או חוכמתו, כדי שיראה מכללו שהוא מכובד וחברו בזוי, אין לו חלק לעולם הבא. תארו לכם איזה אבון זה, אין לו חלק לעולם הבא עד שישוב בתשובה שלמה. וכתוב כל השונא, הלכה י"ג, כל השונא אחד מישראל בליבו עובר בלא תעשה, שנאמר לא תשנא את אחיך בלבבך. עד כדי כך בנות יקרות. ויותר מזה, בסייעתא דשמיא, דבר נוסף, הלכה י"ט, חייב אדם להיזהר ביתומים ואלמנות, שלא ידבר עליהם אלא רכות, ולא חס ושלום ישלה אותם או ידבר עליהם מאחורי הגב, וינהג בהם מנהג כבוד, ולא יכאיבם אפילו בדברים, ולא יעשה הונאה דברים לא עלינו, כי יש עין רואה אוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים. השם יודע את האמת, מפני שנפשן שפלה מאוד ורוחה נמוכה, ואף על פי שהם בעלי ממון, אפילו אם הם יהיו עשירים, אפילו אלמנתו של מלך ויתומיו מוזהרים אנו עליהן, שנאמר כל אלמנה ויתום לא תענון. ברית קראת להם מי שאמר והיה עולם, שכל זמן שהם צועקים
מחמת החמס שנעשה להם הם נהנים, שנאמר כי אם צעוק יצעק אליי שמוע אשמע את צעקתו. תתארו לכם בנות יקרות כמה זה חמור. אז לכן מזה אנחנו יודעים, רבי חיים יוסף שרבי את כולם קיבל, כמו שאומר פה רבי משה קורדובר פרק ב' במידה השביעית, הוא אומר פניו תהיינה מהירות תמיד ויקבל כל אדם בספר פנים יפות, בבחינת באור פני מלך חיים. זאת אומרת שהוא נותן חיים לכל אחד ואחד, כי הוא מקבל את כולם בספר פנים יפות בחיוך. אבל מה שהלב והפה שווים, הקדוש ברוך הוא לא אוהב שהלב והפה לא שווים, כי הקדוש ברוך הוא החותמת שלו זה אמת. ואם נדמה לנו שאנחנו משלים מישהו, אנחנו לא משלים אף אחד, רק את עצמנו, כי בסוף הדין הוא דין אמת. ולא רק זה, אנחנו מתוודים על כל האמת, מראים לנו בווידאו את כל מה שעשינו ואת כל הכוונות שלנו, ולא נוכל להגיד. וכתוב שאחרי רבים אסור ללכת אחרי רבים לראות בפרשת משפטים. זאת אומרת שאסור, אם הרבה אנשים עושים דברים לא טובים, אסור ללכת אחריהם ולהסכים איתם, אלא צריך לעמוד כמו שעמד אברהם אבינו בעבר השני. כולם עבדו עבודה זרה, אבל אברהם אבינו הוא עברי. למה? כי הוא עמד כנגד, הוא עמד והיה לימינו של הקדוש ברוך הוא. אם יש בירה, יש מנהיג לבירה. זאת אומרת, אדם צריך לדבוק באמת, וכולם, כל אחד מאיתנו, כשיעמוד בפני הקדוש ברוך הוא עומד לבד, הוא לא יכול להגיד כל הקהילה, הוא לא יכול למצוא תירוץ כל החבר'ה, אלא כל אחד עומד לבד, והדין הוא דין אמת. ואנחנו נראה בדיוק מה קרה, ולא נוכל להכחיש את זה. אין פוליטיקה בעולם הבא, זה רק בעולם הזה, כי זה עולם השקר, אבל זה עולם גלון. רק פה אפשר לעשות תשובה ולזכות, כי במתים חופשי אין יותר מצוות ומעשים טובים, רק כאן אפשר לעשות את זה. אז למה חלילה וחס נבזבז את זמננו לריק? אז נמד מרבי חיים יוסף שרבי בעזרת השם, פניו תהיינה מהירות תמיד ויראו את לובן השיניים, בכדי שבסייעת הדשמה יקבל בסבר פנים יפות. וזה שכן בכתר עליון נאמר באור פני מלך חיים, ואז בעזרת השם הפיו לא יוציא אלא טובה, וגזרת המרב תורה והפקת רצון טוב תמיד. ותמיד היה מראה לאנשים, יושב ושומע אותם כאילו אין לו אף אחד אחר בעולם, רק את אותו אדם שיש לו צער לשמוע את הצער שלו ולהדריך אותו בדרך השם, וכל מי שנכנס להושיב אותו שיוכל גם בגשמיות וגם ברוחניות. קודם שיוכל שיהיה סבא, ואחר כך יישב בנחת רוח ויוכל לספר לו מה עובר עליו וכמה, מה הקושי שהוא עובר בחיים. לכן כתוב בסייעת הדשמע, אומר אז שלמה המלך במשלי, כמה הם הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. כמו שבסייעת הדשמע הפנים שלנו משתקפות במים, ככה הלב שלנו משתקף בלב של אדם אחר. אדם מרגיש אם אדם אוהב אותו או לא אוהב אותו, הוא צבוע או שאין לו שום חשק לעזור לו. אז אי אפשר באמת להיות צבועים, כי הלב מדבר, אדם מרגיש את זה. לכן נשים יקרות, בסייעתא דשמיא, הנשים מרגיש את רבי חיים יוסף שרבי כאבא, כאח, בגלל שהם הרגיש אותו כל כך קרוב, בגלל שהוא היה אמיתי. החיוך שלו היה מהלב. ואם לנו קשה לחייך, אז אנחנו פשוט מזיזים קודם את שרירי הפנים. מלמדים את עצמנו איך לחייך. אתם יודעים שאם אנחנו נחייך, כשאדם מחייך, אם אדם מחייך, אז העולם מחייך גם אליו. אז גם העולם מחזיר לו טוב. למה? כשאנחנו בשמחה, אנחנו מושכים רק מלאכים טובים סביבנו. ואז שאנחנו מושכים מלאכים טובים סביבנו, את כל הלא טובים אנחנו מזיזים. אז רק דברים טובים קורים לנו. אז בסייעת הדשמיה, אנחנו ממשיכים. ואיך הוא הגיע לכל המידות האלה? אז בואו נסתכל. רבי חיים, חיים בן דוד, הראשי תיבות, זה חבד, חוכמה, בינה ודעת, היה לו דעת את השם, שם הדעת של השם, את השמיים ואת הארץ, שהכל טוב. השם אלוקינו, השם אחד, עד חסד ועדים עם הכל חסד, הכל אחד, הכל ייחוד. ולכן בסייעת הדשמיה, הראשי תיבות חבד, וחיים בן רחל, אמו רחל, שתיבדל לחיים ארוכים וטובים, הראשי תיבות חבר,
בסייעתא דשמיא. אז אנחנו רואים, כל אחד הרגיש אותו שהוא חבר. חיים יוסף זה חי, הביא לו חיים. מה יעשה משיח? יביא חיים לעולם. דוד מלך ישראל חי וקיים. כתוב בספר קרניים, דוד מלך ישראל חי וקיים, ראשי תיבות, בגימטריה, חיים. אז אנחנו רואים איך הוא הגיע לזה. כתוב, והחוכמה תחיה בעליה. זאת אומרת, מי שיש בו חוכמה, חוכמה של השם, תחיה בעליה. מה זה חוכמה של השם? ראשית, חוכמה יראת השם, שיהיה לאדם יראת השם. איך מגיעים ליראת השם? עקב ענווה יראת השם. זאת אומרת, אדם שיש בו מידת הענווה ומבין מאיפה הוא בא, מאין באת, ולאן אתה הולך, מאין באת מטיפה שרוחה, ולאן אתה הולך, למקום של רימה ותולעה, ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון, לפני מלך המלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. הבל הבלים הכל. אם אדם מבין את זה בסייעתא דשמיא, אז הוא דבק באמת. אם יש לו מידת הענווה, יש לו יראת השם. אם יש לו יראת השם, יש לו גם חוכמה, כי השם מכניס, הוא כלי עכשיו לחוכמה של השם. ואז הוא מביא חיים. איך הוא מביא? הרגע קראנו ממאור עיניים בסייעתא דשמיא. איך הוא מביא חיים? דרך הדיבור, הוא סך. כי חיים, חד זה 8, י' זה 10, עוד י' זה 10, מם זה 40, ביחד זה 68. סך, סמך זה 60, חד זה 8, 68. בבחינת פסח, אומר אריזל, מה זה פסח? יש היי חבויה בפסח. זה פסח, פה מדבר בקדושה. אדם שמדבר בקדושה ואמונה ומקרב את הילדים של הקדוש ברוך הוא לאביהם שבשמיים, מביא חיים לעולם. מוריד אורות של שפע לעולם. בסייעתא דשמיא, ואלה אורות השפע הזה, אנחנו כולנו יכולים להיות חלק מזה. איך מגיעים לזה? כי כתוב בפרק ג' בתומר דבורה, ועוד מדרך החוכמה להיות משגחת על כל המציאות, מפני שהיא המחשבה החושבת על כל הנמצאות, ועליה נאמר, לא מחשבותיי מחשבותיכם, וכתיב, וחשב מחשבות לבלתי ידח ממנו נידח. מה רוצה הקדוש ברוך הוא? שכולם יחזרו בתשובה. הוא לא חפץ במות המת. הוא רוצה תשובה של כולם. ולכן כתוב וכתיב, כי אנוכי ידעתי את המחשבות אשר אני חושב עליכם, נאום השם, מחשבות שלום ולא לרעה, לתת לכם אחרית ותקווה. כך צריך האדם להיות עיניו פקוחות על הנהגת עם השם להועילם, ומחשבותיו תהיינה לקרב הנידחים ולחשוב עליהם מחשבות טובות. זה היה רבי חיים יוסף שרעבי, עליו השלום זכותו תגן עלינו. כמו שהשכל חושב תועלת הנמצא כולו, כך יחשוב הוא לתועלת החברים, ויתייעץ עצות טובות עם השם ועם עמו בפרט ובכלל, ויוצא מההנהגה הטובה ינעלנו אל ההנהגה הישרה, ויהיה לו כמו שכל ומחשבה להנהיגו ולנעלו אל המנהג הטוב והיושר. אין יושר בלי דבקות באמת. כמחשבה העליונה מיישרת האדם העליון. זאת אומרת, הכל בחותמת של הקדוש ברוך הוא דבקות האמת. ועוד, החוכמה מחיה הכל, כדכתיב, והחוכמה תחיה בעליה. כך יהיה הוא מורה חיים לכל העולם, וגורם להם חיי העולם הזה וחיי העולם הבא. כי ברגע שהוא מקרב לאביהם שבשמיים, הוא מעניק להם חיי העולם הבא. ואין אני אלא אני בדעת, דעת את השם. ולכן גורם להם חיי העולם הזה וחיי העולם הבא, וממציא להם חיים. וזה הכלל שכולנו צריכים ללכת על פיו, יהיה נובע חיים לכל. בסייעתא דשמיא, אני רוצה לברך אותנו, בעזרת השם, שיהיה עליית נשמה לרבי חיים יוסף שרעבי בן רחל, ודוד עליו השלום, תהיה משותו צועה זו חיים, זכותו תגן עלינו, ולחנן למרדכי, בן רחל, עליו השלום, תשעות הצהר חיים, שעכשיו זה ההזכרה, השנה שלהם. בסייעתא דשמיא, אני רוצה לברך את כולנו שנזכה לעשות תשובה שלמה מעומקא דליבה, תשובה אמיתית, לדבוק באמת בעזרת השם, ונזכה לקדם את המשיח, צדקנו ברחמים ובמים במהרה בימינו, אמן. אליהו נביא זכור לטוב, לעולם יפרד אדם מחברו בדבר הלכה, יחיד ברבים הלכה כרבים, תלינו בטוב ותקיצו בשועה ורחמים. אמן.